ועומס דף י' ג' מתחילים מהנקודותיים, כיצד פוטריס צור יסיים? שצור פותרת את הצור אז צור. מינוע נמילה. רשי אומר, זה צרה צרתה פתורה. בתור זאת, בדף הראשון, כתוב שהשאלה מינוע נמילה, שזה עד סוף או אילו. אומר רבי יהודה דה אומר, קרוא לי צרור. התורה ריבתה צרות הרבה. רבשי אמר, סבריי, צור, מה איתי מהסירו? דה במוקוים, ערבו קיימה, אין ית ערבו של איש אסך. אז צור אז צור עונה בבמוקוים ערבו קיימה, אז גם היא פותרת הלאה. כיצד אם מתו הן? אז אמרנו במשנה, שאם ה-15 נשים האלה, שהיו אחת מה-15 הרייס שהייתה נשואה לאחיו, מתה בחיי האח, אז צרותיהן שיפלו לאיבום מותרות וצריכות איבום. מדייק את הגמרא, ואפילו כנסו לבסוף גירש. נראה את הברייתא. הגמרא עכשיו מבינה לחלק, שתלוי אם האח הזה שהיה נשוי לביתו, ראובן, התחתן בהתחלה עם הבת של אחיו שמעון, ואחרי זה התחתן עם אישה אחרת מן השוק, ואחרי זה הוא גירש את ביתו של אחיו שמעון. הגמרא מבינה שפה צריך להיות הדין שצרתה תישאר אסורה. בוא נראה. ורמינו, ג' אחים, שניים מהם נשואים בית החיות. ראובן, שמעון, לוי. ראובן ושמעון התחתנו עם שני החיות. ואחד, לוי, נשוי נוכרית, אישה אחרת, זרה. גירש אחד מבעלי החיות את אשתו. בואו נגיד שראובן הראשון גירש את אשתו. ומת הנשוי נוכרית, וכנסה המגרש. לוי שהיה נשוי, אישה זרה, מת, וראובן הראשון שגירש את אשתו קודם, הוא ייבם את אשת אחי, ומת. אז עכשיו, אשתו החדשה של ראובן נופלת לאיבום לפני שמעון. זוי שאמרו שהיא מתו, נתגרשו צרותיהם מותרות. לשמעון אין שום בעיה לייבם את אשת ראובן שהייתה פעם אשת לוי, כיוון שהיא לא צרת אחות אשתו. מדייק את הגמרא, תמה שראובן קודם כל גירש את אחות אשתו של שמעון, ורק אחר כך הוא כנס את צרתה. אבל משמע שאם הוא קודם כל היה נוסע, היה כונס את אשתו של לוי, שהיא זרה, ורק אחר כך גירש את אשתו של שמעון, את אחות אשתו של שמעון, אז כיוון שהם היו נשואים ביחד, בבת אחת, בזמן אחד, היא כבר נהיה צור הסרבו, ואחר כך כשהיא טיפול לאיבום, אפילו כשהיא טיפול לבד, כבר שמעון לא יכול לייבם אותה. אמר רבי ירמיה תברא באמת, מי ששנה זו, לא שנה זו, זה מחלוקת התנאים. מה הוויכוח? מה שורש הוויכוח? הייתה נסבר מטעם הפלט, והייתה נסבר נישואים הראשונים הפילים. איפה מתחיל החיוב של איבום? התנא שלנו סבר מטעם הפלט. כשאח מת בלי ילדים, זה מכיל את החיוב של איבום. ולכן, אם באותו זמן היא לא צור הסאובו, כבר גירש לפני כן את הערבה, ובמיטה הצרה נפלה לבד, אז היא לא צור הסאובו. אפשר לייבם אותה, צריך לייבם אותה. התנא של הברייתא סובר, איפה מתחיל הרעיון שלה? הרעיון של הייבום. ברגע שאדם מתחתן. כבר אז הנישואים האלה, הם מחייבים שאם הוא ימות ולא ילדים, אשתו תיפול לייבום. אז לכן, אם הוא נושא אישה, בזמן שהוא כבר נשוי לאיזושהי ערבו,
יוצא שנישואים כאלה לא יחייבו את שרתה, כשהוא ימות איבו. אלא אם כן, בשעת הנישואים, הוא כבר לא היה נשוי לאהובו. רוב אמר, לעולם חתנו, אין מחלוקת ביניהם. וזו ואין צריך לומר זו קטני. קודם כל כתוב את המקרה הפשוט והברור של הברייתא, והמשנה שלנו מוסיף, אפילו יותר מחודש. זו ואין צריך לומר זו קטני. התנא שלנו אמר, אפילו במקרה שכל נעשו לבסויף גירש, וקושקן אם הוא גירש ולבסויף קונס. כן, זה לא ברייסל, זה משנה כאן ומשנה לכמה מדף למד. אז קודם כל הוא כותב את החידוש הגדול, ואין צריך לא אמר את החידוש של דף למד, ששם זה גירש של בסויף קונס. וכל שיכולה למען, ולא מיינה, אז צרתה חולצת ולא מתייבמת. שלמה, מה הבעיה? ותמען אשתו ותתייבם. שהקטנה הזאת עכשיו תמען ותעקור את כל הניסוי, וצרתה תוכל להתייבם. לאם הם מסעלה לרבו ישעיה, אמר רבו ישעיה, כלל במיון, אחת שנפלה לאיבום וקיבלה קידוש עם דרבונון, יכולה למען למאמורוי, ואינה ממענת לזיקוסוי. שגם אם היא תמען אחרי המיימר, עדיין תצטרך חליצה. המיון יעזור רק כשהיא לא תצטרך גט. אז לכו רואים שהמשנה שלנו סברת כמו רבו ישעיה, שאחרי האיבום אי אפשר למען. עונה הגמרא לו, צרת ערווה שייני. האמת היא שהקטנה כן יכולה למען. עד כדי כך שראינו לעיל ששמואל אומר שיכולה להתרתן עם שאר האחים. אבל מה? את הצור הסרבו זה לא יתיר לאיבו. לה זה כבר לא יעזור. למה? דתני רמי בר יחזקאל, מי ענה בבעל, בחיי הבעל, מותרת לאביו אפילו. היא עקרה את הנישואים לגמרי. מי ענה ביבם אסורה לאביו. למה? על ממשעת נפילה נראית כקלתו. ברגע שאדם מת והשאיר אישה, לא נותנים לה למען. זה לא יעזור שהיא תמען. זאת אומרת, היא יכולה למען, אבל לאבא שלו זה כבר לא יתיר. כי בשעת המיטה היא נראית כמו האלמנה של אותו נפטר. ולכן האבא שלו לא יכול לצאת אותה, היא נראית כמו קלתו. אך נעמי לענייננו משעת נפילה. בשעה שהאח הזה מת, והפיל את שתי אנשים שלו לאיבום, אז זה נראית כצור הסביטו. אז אפילו אם את בת אחר כך תמען, היא כבר נשארה, הצערה הזאת נשארה כאחת שהיא צור הסרבו. אז לכן, זה דין דרבונו, שהיא לא תוכל להתייבם. אומרת המשנה, זו המשנה השנייה של הפרק, שש עריות חמורות מאלו. מקודם, המשנה הקודם, דיברנו 15 אנשים שיכולות להיות נשואות לאחיו. יש כזה צעת. שש הראיות האלה הן חמורות. מה הן חמורות? שהן לא יכולות להיות נשואות לאחיו מהאבא. רק לאחרים. כי כל הנשים האלה אסורות מצד האבא שלו. אז כל הנשים שאסורות מצד האבא גם אסורות היו לאחיו מצד האבא. זה הפירוש. שש הראיות חמורות מאלו מהחומרה שלהם מפני שהן נשואות לאחרים. הכוונה רק לאחרים ולא לאחיו. ומה דינם? צרותיהם מותרות. מה החידוש כאן של המשנה? אל תחשוב שיש איזה מין דבק כזה, שכל ערבו אוסרת גם את צרתה. מה פתאום? מתי צור הסרבו נאסרת? רק כשהם נפלו לפניו לאיבו. מי הם השש הראיות האלה? אמו ואשת אביו, ואחות אביו, אחותו מאביו, אשת אחי אביו, ואשת אחיו מאביו, אחיו שיש לו בנים, שאשתו לא הייתה זקוקה לאיבו. זהו. עכשיו באה המשנה ואומרת ככה, בית שמאי חולקים על כל מה שדיברנו קודם, מתירין הצרות לאחים. הם לא סוברים את הדרושה של יצרוי. הם סוברים שנכון שאת הערווה עצמה אי אפשר לייבם, אבל צרתה חייבת בייבום. ובייסילל עשרים, דווקא מין עצומה. לפי בייסילל זה יהיה איסור קורס. לפי בית שמאי זה מצווה. לפי בסילה לבלד ממזר, לפי בשמה יבלד כשר. חולצו.
אותם צרות ערבה, בשם יש שאומרים שצריכים חליצה, אז פה יש לי מנה כאונו, החלוצו, החליצה הזאת יש לה שם, יש לה תוקף, והאישה שקיבלה חליצה כזאת, היא נהיית כמו גרושה, סולה להתחתן עם כהן, ובסילה מכשירים. למה מכשירים? כי אומרים, בכלל לא צריך חליצה. אז עם אלה, האישה הזאת מותרת לכהן. נתייבמו. בית שמיים מכשירים. מה הכוונה? יש לנו הלכה שאישה שנבעלה לזה שאסור לה, נפסלת לכהונה. נהיה זוינו שאסורה להתחתן עם כהן. אז בית שמיים מכשירים. כמה שזה היה, עדרה במצווה. אז אם אחר כך הבעל הזה, היום הזה גם ימות, יהיו קשרים לכהונו. ובסילל פויסלים, כי זה בי אסיסו, זה פוסל לכהונו. אף על פי שאלו עושרים ואלו מתירים, אלו פוסלים ואלו מכשירים, לא נמנעו בית שמיים אליסה אנשים מבסילל, ולא בסילל מבית שמיים. אפילו שיש חשש ממזרים פה, הם לא חששו. הגמרא תבהר שהם היו מספרים להם, אלה הם בני צור הסרבו של דאז בסילה לממזרים, ומהם הם היו מתרחקים. כל הטרס והטומויס, שאילו מטרים ואילו מטעמים, לא נמנעו סינטרס אילו על גבי אילו. כיוון שהם היו אומרים להם, זה לדעתכם תאמת, התרחקו. אומרת הגמרא, אומר רב שמעון מפזי, מה הייתה מדבס שמאי, שסוברים שצור הסרבו לא פתורה, להפך צריכה איבו. דכתיב, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. מה זה חוצה? האישה שהיא חוצה, מה זה חוצה? שהיא זרה, היא לא תהיה לאיש זר. מה פירוש חוצה? זאת אומרת שיש שתי נשים, אחת ערבו שהיא קרובה, ואחת שהיא נוחית שהיא חוצה. ובכל אופן מה כתוב? שזאת שהיא חוצה, צור רוסו, לא תהיה לאיש זר, אלא צריכה היבו. חוצה מכלל דיקה הפנימית, ואומר חמונה, לא תהיה, סימה שהיא צריכה היבו. ובסילל, מבעיה לא הולך כדי רבי יהודה מראה, ואמר רבי יהודה מראה מעיניים שאין קידושים תופסים ביבוא מו, סתם יבוא מלא שוקמי, אמר שאי אפשר לקדש אותה, שנאמר לא תהיה שאתה מת החוצה לאיש זר, לא תהיה בהווי לזר, ובית שמאי, למה הם לא דורשים ככה? מי כתיב לחוץ? היינו לאיש זר, חוצה כתיב, חוצה משמע שהיא חיצונה, ובסיל לכיוון דכתיב חוצה, כיוון דכתיב לחוץ דמי. דתניה, רב נחמיה אומר, כל תיבה שצריכה למד בתחילתה, היטילה הכתוב ה' בסופה. דוגמאות, ותנו לדבר רבי שמואל, כגון אלים, אלימה, מחניים, אם הגיעו למחניים, הכוונה, אז איך כתוב מחניימה? מצרים, כתוב מצרימה, דבלתיימה, ירושלימה, מדברה. ובשם הידי רבי יהודה אמר רבי נעלו, מאיפה הם יודעים שקידושים לא תפסים בי אבומו? מלאיש זר נפקה. מישהו אחר הוא זר, לא תופסים בו קידושים. ובסילה למה טיפק לו מלאיש זר, אין אוכל נמי. אז אם ככה, חוצה למה לי? לרבות הרוסו. הייתי חושב, ככה תוסת מברי, שכיוון שכתוב בית אחיו, מתי צריכים להיאבם רק שזה אישה נשואה של אחיו? אבל אישה שהייתה רק הרוסה, רק מקודשת, אולי לא צריכה איבום. כמה שמלון, לא תהיה אשת המת החוצה. אישה שהיא לא הייתה ממש אשת המת, היא הייתה קצת חוצה. היא לא הייתה נשואה לו, רק מקודשת לו. צריכה איבו. ואידך בשמיים מחוצה החוצה. ובסילה אלידה חוצה החוצה לא משמע לו. רוב אמר. תמלו בשמיים דאין איסור חל על איסור. בשמיים באין עם סבורי. אז נראה איך הגמרא מבינה עכשיו ואיך היא הבינה בסוף. עכשיו הגמרא הבינה. שלא יכול לאכול איסור שבא על ידי קידושין. הוא לא יכול לחול על אישה שכבר בין כך אסורה. ובוא נראה. תינך, איך הנשא מת, האח הראשון התחתן עם אישה. איזה איסור חל עליה? אסור לאחיו להתחתן איתה מצד איש עשה. ואחר כך נוסו חי, אחר כך זה שחי התחתן עם אחותה. אז לחורה, לרובן הראשון, שקודם כל קידש את אשתו, ועל אשתו חל איסורי שסך, ביחס לשימון. ברגע ששימון התחתן עם אחותה, חל על אשת ראובן
היה צריך לחול עליה עוד איסור של אשת אח. אז אומרים בשם אין איסור חל על איסור. אז אם אין איסור חל על איסור, אין עליה איסור עובר. לכן צרתה היא לא צרה שעובר. אבל שאת הגמרא, עוד פעם, תינח איך את הנעשו, מת, רובן הראשון. ואחר כך נסע אחיו שמעון, שהוא נשאר חי, את אחותה. אז לא את איסור אחות אישה וחל על אישה שכבר אסורה מצד איסור יש אסך. אבל מה יקרה הפוך? אלא נסע חי, קודם כל נסע שמעון אישה. ואחר כך נסע מת, היינו רובן, נסע את אחותה. ומת, אחות אישה קדי, אז היא צורה סעובת, צרתה היא צורה סעובת. עונה גמרא, לא, לא כך רובי התכוון. כיוון דלא עתי איסור, אשת אח וחי לאיסור אחות אישה. כל ה-15 הרעיוס, אי אפשר להכיל עליהם איסור אשת אח. ולכן, אבי לו צורה סעובו שלא במוקוי מצוו. כי אותה ערבו לא נופלת לאיבום בכלל. כי היא לא נחשבת תשע סך. לא חל עליה איסור הזה, אז גם לא חל עליה חיוב איבום. אז צורוסו זה צורסובה שלו במיקרו מצווה ושריו. חולצו, בשם היפו יסלים, פשיטה. אם זה בי אסיסו, אז אם צריך לחלוץ, אז ודאי שהחליצה פוסלת לכהונו. ואם לביסילה לא צריך לחלוץ, ודאי שהיא לא פוסלת לכהונו. עונה הגמרא, החידוש בביסילה, זה להפוק את רבי יוחנן בן נורי. דאמר בואו נתקן להם לצרות שיהיו חולצות ולא מתייבות. אז הייתי חושב שבסילל יודו שלפחות מדרבונו נתקן חליצה. קומה שמלון ובסילל מכשירים שלא צריך בכלל חליצה ואם עשו, יקשרו לכהונו. נתייבמו בסילל פויסלי. התולם עלי, מטעמה באמת לא צריך. איילה לטענה חלצו, טענה נאמן התייבמו. עד כאן, דף י' ג'.